מי יש לנו כאן? דרדס סופית הגדולה. או שאולי בעצם דרדס שלולית? אני מתפלאת שמישהי חלשה כמוך מעיזה לדרדס לתוך השטח של מלכת הלוחמות. איפה כל האחרים? אל תדאגי, החברים שלך עושים כיף גדול. תעשי משהו דרדס סופית. את לא מלכת הלוחמות, את סתם בריונית. איבדת את כל הכישורים דרדס סופית, דרדסתי אותה ממך, זוכרת? ועכשיו אני המלכה של היער. אני אגיד לך מה, אתן לך הזדמנות אחת להחזיר את החברים שלך. אוקיי, אבל בתחרות חץ בקשת. בסדר, אם בדרך נס הקליעה שלך טובה יותר משלי, אני אשחרר את החברים שלך ואתן לך את היער. אבל אם אני אנצח, את צריכה לדרדס את ריקוד הפרפר. אוקיי, אני מסכימה. קדימה, דרדס סופית, את יכולה. מקווה שהיא תוכל לדרדס את הכישרון שלה. נראה שדרדסתי ישר למרכז המטרה. היא הכי טובה עכשיו, נובית. מבטרת מהר כל כך? תזכרי, דרדס סופית, זה עניין של ביטחון. שום קסם לא יכול לדרדס את הדבר שהופך אותך ללוחמת. פשוט לנשום? ולנשוף. ולדרדס. אף אחד לא ידרדס לי את הרוח. או לא! את אפילו לא מצליחה לדרדס ישר! מוכנה למסיבת דגדוגים? את מוכנה לדגדוג מהחץ שלי? יאהו! קיבלתי את הטאץ' בחזרה! נרדה סופית? אני מרגישה מוזר. ואיזה כאב, ראש נוראי! מה קרה כאן? יכול להיות שהידרדסתי? משהו כזה. היה לי חלום ממש מוזר! הייתי סוג של מלכה לוחמת! זה היה סיוט! אני מעדיפה להיות בדיוק כמו שאני. גם אנחנו לבלובית. כן, אנחנו אוהבים את לבלובית השננה. כן, אל תשני כלום. ואולי תרגיעי עם החיצים. אתה תסי!